טוב. וואי, איזה צילום, יפה. עצמתי, ככה. כן, אז זהו. הנושא שלנו היום מאוד מאוד משמעותי ומחדש, כי מה שאנחנו הולכים לראות זה שככל מה שנקרא הקודש שלנו, תכף נראה מה זה אומר, ככל שהקודש שלנו יהיה בנוי על יסוד של חול יותר חזק ומשמעותי, ככה הקודש עצמו יגדל. וזה לא תמיד לכאורה נראה ככה במבט ראשון, אבל במבט יותר עמוק זה מה שקורה. תראו, פסקה הראשונה שנקראת יסוד החול לקודש, אני דווקא אתחיל רגע מהמשפט האחרון ויעבור להתחלה. המשפט האחרון, הוא כותב את זה בצורה מאוד ברורה, הוא אומר ככה, הקודש השמימי מתברך לפי הערך של היסוד התחתיתי של החול שהוא מתייחס אליו בטהורו. אז קודם כל פה הוא ממש כאילו אומר לנו ככה במשפט, קודש השמימי מתברך ככל שהיסוד התחתיתי של החול הוא הערך שלו יותר גדול, יותר חזק, ככה גם הקודש קורה בהתאמה. צריך להבין תכף למה זה, אז בואו נראה קצת את הדברים בפנים. כל העניינים המוסריים כולם, חוזר עכשיו להתחלת הפסקה, כפי מה שהם נראים בפשטותם, כל מידות דרך ארץ, וכל טהרת החיים, ואומץ ויושר שלהם, וכל פשטה של תורה, נראים הם דרך ההסתכלות הסודית, באופן יותר בהיר ומצוחצח בעין ארוך, באופן יותר יסודי ומקורי. טוב, אז קודם כל, המשפט הראשון, הוא אומר לך, תראה, אם אתה מסתכל על משהו פשוט, משהו בחול, אחר כך אתה מסתכל עליו לעומק שלו, אז מה נראה יותר גדול? ברור שהדבר העמוק, הוא נראה הרבה יותר גדול מאשר הדבר הפשוט. הדבר הפשוט, הוא נראה כזה רגיל. פשט של תורה, נראה זה משהו כזה סיפור, נחמד וזה, פתאום אתה מבין איזה עומק, הוא נראה לך הרבה יותר גדול. או בחיים, שהוא אומר, מידות של דרך ארץ, כן? זה מישהו ככה בצורה טבעית, הוא אדם טוב, הוא נחמד, הוא עוזר לאנשים. זה יפה, זה נחמד, זה טוב. אבל אם, וואו, הוא עושה את כל הטוב הזה, כי הוא רוצה להתדמות לקדוש ברוך הוא, להיות רחום, העולם בנוי על טוב, וצריך להיות, אז זה לכאורה הרבה יותר גדול. אבל, אז עכשיו הוא נותן קצת את את התמונה השלמה יותר לעניין הזה, אבל הרבה תלויה בהירות הגילוי הרזי, גילוי הרזי זה הסוד, העומק, באותו הבירור והוודאיות, האומץ ורוח החיים, שכבר רכש לו האדם המשיג בפשטותם של הדברים, בחושי בשר, בלימוד מסודר, בראות החבורה, בהשתתפות בחיים, וברגש בריא של אנושיות, ונטייה עיקרית, בריאה, תאורה ועדינה אליה. עכשיו הוא עוד לא מסביר למה, אבל הוא כבר מתחיל להכניס אותנו לתוך העניין, ואומר לנו, בלי הדבר הראשון, הדבר השני לא היית מגיע לעומק שזה כמו שאתה רואה אותו. אולי קצת נתחיל להוריד את הדברים דרך איזה דוגמה או נושא ששם רואים את זה מאוד פשוט, כולנו פשוט מכירים את זה, זה יוכל לעזור לנו קצת להבין את הדברים. נכון, אנחנו יודעים שדרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ קדמה לתורה. חז"ל אומרים, אסור להגיד אפשי ואפשי לגנוב, ומה אעשה אביש בשמיים גזר עליי. אבל מה מותר להגיד? אפשי ואפשי ל...
אפשי ואפשי לאכול חזיר. ומה אעשה? אביש בשמיים גזר עליי. עכשיו אני, מה שאמרתי עכשיו אני לא ממציא, זה הרמב״ם כותב את זה, נדמה לי בשמונה פרקים. בשמונה פרקים אם לא צריך להיות עליהם ככה, להכיר אותם טוב. מה אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם, תראה, זה שאתה לא בא בצורה טבעית ואומר, תשמע, מה, חזיר, טוב, דווקא חזיר במקרה זה משהו שכזה השתרש, כאילו לא זה, אבל לא יודע, מה, זה לא משהו בטבע שלי, שאני לא יודע, אתה פה אסר עליי, אז אחרי שהוא אסר עליי, אני מתנגד לזה, ואני כבר בסוף לא סובל את זה, אבל אם תגיד, ולכן כתוב, חזר אומרים, מותר לך להגיד את זה, אפשי ואפשי לאכול חזיר, זה אחלה בשר, לא יודע, אבל ככה אולי אומרים, זה אחלה דבר, אבל אמרו לי שאסור, אז אסור, אז אפשר לקחת את זה לדברים אחרים, שהם הנאות גופניות כאלה ואחרות, שוואלה, אם זה לא היה אסור, הייתי עושה אותם, אבל אסור. שברוך הוא גזר עליי. אבל אסור לך להגיד, אפשי ואפשי לגנוב, מה אני אעשה, אפשי ואפשי למען גזר עליי, למה שאני לא אגיד את זה? כי אני לא רוצה שאתה תעשה את זה, כי הקדוש ברוך הוא אסר עליך לגנוב, או לתת מכה לחבר שלך, או אני לא יודע מה. אתה לא נורמלי, אתה לא בריא בטבעך, אתה לא בריא בנפשך, אתה אין לך בכלל את התשתית הנורמלית של אנשים בעולם, אם אתה אומר שסבבה זה לגנוב, אבל מה אני אעשה ש... אתה מספר את הסיפור שפעם, קראת הסיפור הזה. סיפור אמיתי, אבל כואב, אבל מה לעשות? היה פעם מישהו, לא חשוב, אני אגיד עכשיו למי הוא שייך ומה הוא זה. הוא ראה את הבן שלו בשבת, לוקח חבר, רוצה לזרוק על החבר שלו. הוא אמר לו, מה זה מוקצה? הבנתם הכל, נכון? כאילו, מה, כאילו, מה מוקצה, כאילו, הוא מדלג כאילו על הבסיס. מוקצה, זה הבעיה עכשיו, האבן זה מוקצה, הוא יכול לזרוק אבן. אז לפעמים קורה לנו, לפעמים קורה לאנשים מסוימים, שמרוב הלחץ הרוחני של הדברים התורניים, מאבדים כאילו את הבסיס. יש בסיס שתכף נראה שהוא מאוד עמוק, הוא מאוד אלוקי, שנמצא בטבע של האדם. זה לא סתם... איזה טבעיות כזאת ש, שאדם הוא לא אמור להרביץ לאף אחד ולא לגנוב לאף אחד ועוד כל מיני התנהגויות פשוטות שדרך ארץ שהוא אמור לעשות אותם כבן אדם. זה משהו שמוטבע עמוק מאוד באלוקות שנמצאת בתוך הטבע של הבריאה. ככה הוא ברא את הבריאה, קודם כל קומה של חיים, גם במעשה בראשית, לפני שנברא אדם, קודם כל נבראו הבריאה, נבראו הברואים, הטבע, החי וזה וזה, בסוף הגיע האדם, הגיע המעלה האלוקית, הגיע בהמשך. בסוף, בקצה, זה הקצה של השיא של הפירמידה. ולכן, אם הדברים הטבעיים לא יהיו בנויים כמו שצריך, בסוף יפגע גם הדברים, הקומה הגבוהה יותר, היא לא באמת תהיה מספיק גבוהה. ועכשיו נראה את זה קצת עוד יותר לעומק בעוד שני כיוונים. תראו את הפסקה הבאה, יסוד מדע הקודש והחול. אומר ככה, כל לימוד, כל התרוממות רוחנית, צריכים להיות בנויים על היסוד של ההרגשה הטבעית, וההשכלה הטבעית. אגב, השכלה טבעית, ושאני שוכח, אני גם ממשיך את הפסקה ואז אני שוכח מה רציתי להגיד, אז אני אומר את זה עכשיו. אנחנו מכירים שחזל אומרים הרבה פעמים, למה לקרא? מה המשך? סברה הוא. למה לקרא? סברה היא. אם אפשר ללמוד משהו מסברה, אז לא נלמד אותו מפסוק, לא צריך בשביל הפסוק. יש שכל ישר, חבל לבזבז פסוקים על זה. יש שכל ישר. מוצאים מחבור עליו הראיה, למה לקרא? סברה הוא. ועוד כמה דברים כאלה. כלומר, תסתכל על החיים, תסתכל על זה, מה אתה צריך פסוקים? יש השכלה טבעית, יש הרגשה טבעית, יש רגישות טבעית. ההשכלה הטבעית עצמה, כל ההרגשות הטבעיות, במידה טובה של מעמדן, שימו לב, מוכרחות הן להיות בראשיתן, נשתלות על יסוד קודש הקודשים,
תראו, זה משפט שהוא ברגע הראשון לא מובן, אבל ננסה להבין אותו. נשתלות על יסוד קודש הקודשים, שהוא נושא בתוכו את הנושא של הקודש, ואת הנושא של החומר. את החומר ואת הצורה, בצורה עליונה אידיאלית באחדות מעולה. אופה, שימו לב למושגים שיש פה. יש פה חול, קודש, ואז, מה ביטוי הנוסף? בנוסף לחול קודש? לא? כל ההרגשות הטבעיות צריכות להיות נשתלות על? מה? קודש הקודשים. נשתלות על יסוד קודש הקודשים. עכשיו תראו, זה לכאורה נראה הפוך, אומר, הרגשות הטבעיות, כאילו עד עכשיו הכרנו יש חול, יש קודש, בסדר? אז אמרנו חול זה דרך ארץ פשוטה, זה פשט של, של, של תורה, זה פשט של מוסר, זה פשט של חיים, זה פשט של שכל ישר, מוצאים חברו עליו הראיה, זה חול וקודש, זה הקומה היותר גבוהה, של אותו דבר, בקומה הרבה יותר גבוהה, אתה לא סתם לא גונב, איסור הגניבה, מה זה, זה לפגוע, בזה וזה, וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, הוא אומר, כל זה נשתל על יסוד קודש הקודשים. אבל לכאורה קודש הקודשים הוא משהו שהוא עוד יותר גבוה מהקודש. לכאורה, אם היו שואלים אותנו, יש לך פה שלוש מושגים, תסדר אותם לפי סדר, מה הסדר שהיינו מסדרים? חול, קודש, קודש הקודשים, הכי קדוש, קודש הקודשים. עכשיו אומר לנו הרב קוק, החול והקודש נהיה ביחד, נשתלים, יושבים כאילו על מה? על יסוד קודש הקודשים. זה קצת בלבל את ה... מה? אז מה, הוא למטה יותר? הוא לא למעלה? זה התשתית? זה נראה לכאורה שהוא הגובה, הוא לא הבסיס. שומעים את הקושייה? אז אני חושב, שהוא אומר פה דבר מאוד עמוק, הוא אומר, קודש הקודשים בעצם זה ממש יסוד האלוקות עצמה שנמצאת בתשתית הבריאה. זאת אומרת, בסוף, נכון, אנחנו אומרים כאילו דרך ארץ קדמה לתורה. אז באמת דרך ארץ קדמה לתורה? זאת אומרת, באמת כאילו בכלל לא היה אלוקות, לא היה תורה, הגיע דרך ארץ ככה לעולם? ודאי שלא, כי מי ברא את העולם? יש ברוך הוא ברא את העולם. תורה קדמה לעולם. זאת אומרת שהתשתית של העולם זה האלוקות. יודעים את זה גם כן בקבלה, נכון? צמצם את האור שלו בשביל לתת איזה מקום, אבל בסוף אחר כך האלוקות חוזרת. האלוקות היא תשתית של הבריאה. הקודש הקודשים, קרא לזה האין סוף, הוא התשתית של הכל. אבל כשהוא ברא את הבריאה, הוא צמצם את עצמו, הוא הסתלק מפה רגע, כי הוא רוצה שהאדם, מה? יגיע לזה מתוך העבודה שלו. ולכן, כשאתה בא לעולם, אנחנו באים לעולם, אנחנו פוגשים את הדרך ארץ הפשוטה. אנחנו פוגשים קודם כל את השכל הישר, אנחנו לא זורקים אבן על החבר, לא בגלל שזה מוקצה, אלא כי לא פוגעים במישהו אחר. ולא גונבים, כי לא גונבים, אבל זאת אומרת, לא פתאום לפגוע במישהו אחר. ויש מוסר, ויש שכל ישר, ויש סברות ישרות, שהם לא צריך בשבילם כביכול את התורה. אבל הם עצמם יושבות על התורה הכי גדולה. הם יושבות על האדם, על התשתית של האדם, שהיא כל כולה אלוקות ישרה ובריאה, שהסתלקה מפה ונתנה לנו למצוא את הדברים לבד. להגיע לדברים לבד. עכשיו, באמת אחרי שהיא כאילו הסתלקה מפה, היא באמת רוצה שנגיע לדברים לבד. ולכן, קודם כל, תבנו את הקומה הטבעית. ותגלו את הטבעיות של האמת שנמצאת בתוככם כבני אדם. ואם זה עקום, אז כבר לא יעזור כל מה שתבנה על זה, כי התשתית כבר עקומה. תשתית של הדרך ארץ, של הסברה הישרה, של כל הדברים האלה, הרגשות הטבעיות, ההשכלה הטבעית, כל הדברים האלה הם הבסיס. כשהם בנויים כמו שצריך, זאת אומרת, גילינו את
טבעיות הקודש שנמצא בנו בצורה הפשוטה, שאנחנו קוראים לזה חול, כן? מבחינת ההגדרות פה של הפסקאות, זה נקרא חול. למה זה חול? כי באמת לכאורה לא צריך תורה בשביל זה. לא רק לכאורה, באמת לא צריך תורה בשביל זה. אתה רואה הרבה אנשים לא דתיים, באמת הם אנשים טובים לגמרי, הם ממש הם רגישים, והם יש להם שכל ישר, והם... הכל זה, רק זה, זה הכל נשאר בקומה הזאת, בקומה של הטבעיות. אבל, כיוון שבסוף כל הקומה הזאת של הטבעיות יושבת על קודש הקודשים, אז לכן צריך עכשיו לעלות לקומה הבאה של הקודש, ואז לראות שכל הדברים האלה שחשבת אותם, שהם, ראית אותם כאמיתיים, בצורה טבעית, תראה את הפנימיות שלהם. תראה את האלוקות שבהם, ואז תראה שבעצם הם הרבה יותר גדולים מה שחשבת. מה? בסדר? כאילו, כן. יש את האמרה של להסתכל באורייתא וברא עלמא. מצד אחד כאילו זה נשען כאילו על העולם נשען על התורה. יש את האמרה של דרך ארץ קדמה לתורה, זה קצת... כן, לא, אז אני חושב שעל פי מה שאמרתי זה דווקא יכול להתיישב. כל התורה בנויה על פי, כל העולם בנוי על פי התורה. זה נכון לגמרי. אבל, בגלל זה אמרתי את העניין הזה של הצמצום, של ההסתלקות של האור האלוקי, אם התורה הייתה כל כך נגלית פה, אז כאילו, יכול להקשות עליך חזרה, אם התורה בבסיס העולם, איך מי שלא שומר תורה? זה הבסיס שלך, כאילו, הסתכל בתורה, ברא את העולם, זה הבסיס של העולם, אלא מה? זה באמת הבסיס של העולם, אבל הוא לא רואים אותו. אבל איפה הוא כבר מתחיל להתגלות? בזה שהטבעיות של האדם, כאדם בכלל בעולם, כן? אחר כך גם הצטבו בני נוח, אדם הראשון, הצטבה כבר כמה דברים בסיסיים, וזה נכון בעולם בכלל, המיושב, שיש חברה נורמלית, יש לה כללי חיים פשוטים, כי כל זה בנוי בגלל שהתורה היא התשתית המוכרת, אם העולם היה, לא יודע, היה ככה, בלי פרה, משהו שהוא, איפה זה היה הולך, זה היינו כמו, לא יודע, היינו, אתה מבין? אז התורה בבסיס העולם, אבל היא לא רואים אותה, ולכן יש לה יסוד טבעי, בסיס, ועל זה עכשיו אתה בא ואתה מתחיל לגלות בעצם שהתורה היא הבסיס של העולם, ואז אתה מגיע לקודש. בלעדי זה, כאילו ההתנהגות הטבעית של בני האדם, המוסר הטבעי לא היה קיים. לא היה, אם לא העוצמה של האלוקות שהיא בתשתית כל הבריאה, זה לא היה. זה מסביר כאילו שהרבה אנשים, גם שלא לומדים תורה, אבל לא, יש אנשים טובים הרבה. יש הרבה אנשים טובים, ישרים, בריאים, מאוד, מאוד אכפת להם מדברים, מאוד מתמסרים לדברים, מאוד משקיעים בדברים, בלי... שהם עושים את זה לפעמים כל חייהם, בלי לדעת בכלל מתורה, ו... בסדר, סתם חבל, כי הם יכולים לעשות את אותו הדבר בעוצמות הרבה יותר גדלות, אם הם היו מכירים את הקומה, בעצם שמעל ושמתחת. מבינים? זאת אומרת, הקומה מעל זה, אמרנו, יש חול ויש קודש, אבל בעצם הקומה מתחת זה קודש הקודשים, שהיא בסוף עושה את כל הדבר הזה הרבה יותר גדול. זאת אומרת, כשאתה חושף את הקודש, אתה מגלה שכבר החול, שחשבת שהוא חול, בעצם הוא כבר קודש קודשים, הוא כבר תורה, הוא כבר אלוקות שנמצאת שם. אז, ועכשיו עוד לסיום, עוד פסקה אחת שבה הוא גם נותן דוגמאות וגם ככה מעמיק את הדברים ואומר ככה. כשם שהגופניות בהשפעתה, אולי שנייה אחת, לפני שאני קורא את זה, אני רק רוצה לחזק את מה שאמרתי לכם עכשיו, וזה לא נמצא לפניכם, יש פסקה באורות התחייה, בממווה, וזה לא נמצא פה לפניכם, אבל אני רק רוצה
זה, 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 זה השלמה למה שראינו עכשיו. תראו מה הוא אומר פה. כשם שנשמת האדם היא יותר עליונה מהמלאכים, ודווקא מפני גדולתה ירדה עד לתחתית המדרגה, ומשם תעלה ברכוש גדול ועצום, כן הקודש שבחול, שימו לב, כן הקודש שבחול, שירד עד לידי החולין הגמורים, הוא יותר נשגב וקדוש מהקודש שבקודש. שימו לב למשפט מדהים. הקודש שבחול הוא יותר נשגב וקדוש מהקודש שבקודש, אלא שהוא מסתתר הרבה, ואין קץ ותכלית לתיקוני העולם שיבואו מכל הטוב הבא לעולם בדרך חול, שיגלה ויראה עודו והדרו לעת המאושרה. לפני אורו של משיח יתעורר כוח הקודש שבחול, שיעורר בראשית התעוררותו את החול, ואחר כך את הקודש. זה גם מסביר קצת את התקופה שלנו, שהחול הוא מאוד חזק לכאורה, אבל אומר הרב קוק, זה רק שלב לפני שיתגלה שבעצם החול הזה שנראה חול, בעצם הקודש שנמצא בתוכו, כמו שראינו פה, זה קודש הקודשי. דווקא קודש הקודשי נמצא בחול, רק הוא מוסתר. אתה לא רואה אותו שזה האלוקות, היא בראה את הטבע הזה. אז זה נראה לך סתם חול. אבל כבר החול הזה יש לו טבע ישר ובריא. ואז אתה בונה עליו את הבסיס של הקודש, ואז אתה מגלה שבעצם כבר בחול שהיה כאילו הקומה הנמוכה, הקודש כבר היה בעצם נמצא שם, ובעצם הקודש הקודשים מתגלה דווקא שם, יותר מאשר הקודש ששם זה ברור שהוא קודש. אבל החול שנראה חול ואתה מגלה שהוא קודש, שם זה בעצם מדרגה יותר גבוהה ממה שברור שהוא קודש, כי הוא כולו רוחני. מה שנראה כאילו טבע, נראה פשוט, אז אתה אומר מה, זה סתם, זה חול טבעי כזה. ואז זה מתגלה שבעצם הוא יושב על קודש הקודשי, והוא בעצם הרבה יותר גדול. זה משהו מאוד מאוד עמוק, שגם מסביר קצת בתקופה שלנו. טוב, בואו נראה את הפסקה הזאת, או חלקים ממנה. כשם שהגופניות, בהשפעתה, סותרת את ההרחבה הרוחנית, לכאורה, כן? חסר פה את המילה לכאורה, אבל... ומתוך כך, ניחלו לצדיקאיה למתבר גרמיו, שבור את העצמות שלהם, בגרין יקרא דקות שבריחו, הם מוכנים כאילו לשבור את הגוף שלהם, בשביל להיות רוחנים. כך ישנם צדיקים, שמעלימים עין מכל השכלה נגלית, כדי שתהיה דעתם פנויה וצלולה להשכלות רוחניות עליונות. הגנוזות שהן נחשבות לגבי הנגלות כרוחניות לגבי גשמיות. שימו לב מה הוא אומר. מה הוא אומר? הוא אומר ככה. יש צדיקים, יש אנשים שהם נלחמים נגד הגוף שלהם. כי הם חושבים שמה? שהגוף מפריע, כן? יבנו את הגוף ונלחמים נגד הגוף כדי להתעסק בדברים הרוחניים. אותו הדבר, גם מבחינת לימוד. הם נלחמים בהשכלות הנגלות, זאת אומרת, בכל מיני דברים שהם כאילו מובנים בשכל ישר של, של, של בני אדם בצורה יותר פשוטה, כדי לאחוז כל הזמן בדברים הרוחניים. וכשם שהמעלה העניינה ביותר היא לבוא למידת השלום, שלא תפריע הגופניות כלל את הזוהר הנפשי, ועד רבה, בכל אשר יוסיף הגוף אומץ, יאדיר הכוח הרוחני. כן, ישנה מעלה העיונה כזאת, שכל מה שיגדל כוח ההשכלה הנגלית, יגדל כוח הידיעה הנסתרת, וחריפות סקירתה בעומק רעיונה. עכשיו הוא מתחיל להסביר מה נכון. קודם כל, מבחינה חומרית פשוטה, הוא אומר, האמת היא, שהפוך. זה הרי המשפט המפורסם שהרב קוק כתב באורות התחייה למד ג' למד ד', שהוא אמר שההתעמלות של צעירי ישראל מכירים, נכון? אם לא, אז תסתכלו, תכירו. ההתעמלות של צעירי ישראל היא מעלה ניצוצים ותיקונים וכו' וכו', וזה יצאו עליו כאילו מטורף. היו פשקבילים אז במאה שערים, מאז ועד היום יש.
מכירים את הטמפה מאה שערים, רואים שם את כל הניירות המלא מלא כתוב הזה, אז יש תמונות של פשקלבים שהיו מאז, על הרב הזה, הוא כותב על התעמלות של צעירי ישראל, שזה עושה תיקונים בעולם, כמו של הצדיקים שמייחדים ייחודים, כאילו, השתגע לגמרי, אמרו עליו שהוא השתגע לגמרי. כמובן, הוציאו את המשפט מתוך כל הפסקה, אבל הרב חרל"פ כתב מאמר קטן שנקרא טובים מאורות כדי להסביר את הרב קוק. הרב חרל"פ היה ירושלמי, היה מחובר לאנשי ירושלים והוא העריך והעריץ מאוד את הרב קוק, אז הוא כתב מאמר להסביר להם מה הוא מתכוון. ומה הוא מסביר שם? הוא מסביר את הנקודה הזאת, הוא אומר, זה הפוך עם מה שאתם חושבים, הם חיים בתפיסה שאתה מחריב את הגופניות, אז אתה בונה את הרוחניות. אבל אתם לא מבינים, זה בדיוק הפוך, גם ברמה האישית של בן אדם, וגם ברמה הלאומית. ככל שהעוצמות של החיים של האדם יותר חזקות, ככה גם העוצמות של התורה שלו יותר חזקות. כמובן, כן, שהוא עושה את זה בצורה מאוזנת, נכונה, כן. דבר עכשיו על מישהו שלא יודע, כל היום מתאמן ורץ ורק עושה את זה, אז הוא בסוף לא לומד ולא מוציא מהכוח אל הפועל את הכוחות הרוחניים שלו. זה לא הדיבור, כמובן. הכוונה היא שיש לו, יש לו זמן לזה, וזמן טוב, ששם הוא מפתח את הכוחות של החיים שבתוכו, ואז מתוך זה, כשהוא בא לפתח את הכוחות הרוחניים, ואת השכל, ואת כל הדמיון, ואת כל כוחות, אז הם מתעצמים בהתאם, והם גדלים הרבה יותר. וגם ברמה הלאומית זה אותו הדבר, כשיש חלק מהעם שהוא משקיע בזה, אז כל העם, אם מסתכלים עליו בצורה אחדותית, כל העם מתעצם, וגם הרוחניות שלה מתחזקת. ואז גם מבחינת ההשכלות, הוא אומר אותו הדבר, אל תזניח את ההשכלות הנגלות. השכלות הנגלות הם הבסיס, דרך ארץ קדמה לתורה, סברה ישרה, לא צריך קרא, יש שכל ישר, יש עוצמה גדולה בפשטי הדברים, כמו שהם מופיעים, ולהגדיר אותם, לנתח אותם, וככל שזה יותר חזק ויותר חי, אז גם עכשיו מגיע גם הצורך להבין את הקומה הבאה שלהם. אוקיי, אז הבנו את הקומה, ועכשיו רוצים לראות את הקומה הבאה. אז מה הדבר יותר עמוק שיש פה? הבנו את הקומה הבסיסית של השכל הישר, של ההרגשה הטבעית וכולי. כן, למה לקרא, לא אומרים אפשי ואפשי לגנוב, ברור שלא גונבים. רגע, אבל רק נגמר בזה שאם אתה תגנוב לי אז אני אגנוב לך והעולם יהיה זה. שיש פה משהו יותר גדול, הריחוש של האדם, הממון של האדם, כל המערכת האנושית איך היא בנויה, יש פה עכשיו, אז בואו נגלה את הקומה היותר גדולה. זה תמיד הולך כאילו, הפוך מהמחשבה שזה נראה, שאם תלך ישר לקומה הבאה, אז אתה תהיה יותר גדול. לא, חייב לעבור דרך הקומה של הטבע, דרך הקומה של הבסיס, של החול. וכשם שעצם ההפרעה, שהגופניות מפריעה את הנפשיות, איננה באה מצד חיזוק הגוף בעצם, כי להפך, הגוף צריך ומוכרח להיות בריא ושלם לצורך ההזרחה הנפשית. אלא עיקר הדבר תלוי בקישור הרעיוני אשר עם הגופניות. כן, לא יזיק לרוחניות עצם הידיעות המעשיות על העולם והחיים, וכל אורחות השימוש בהם, גם בראשית המדרגה, כן, מהתחלה. כלומר, אומר הרב קוק, מה, זה הרי ברור, כן, המשפט הידוע, כן, נפש בריאה, אם הנפש בריאה, הגוף בריא, הנפש זה עדיין גם ברמת החיים, כן, שאדם מוציא את הכוחות שלו, מדברים בישיבה לפעמים על סוג של תחביבים, שאדם אוהב משהו לעשות, יש לו משהו שהוא אוהב לעשות, חשוב לו לעשות אותו, אז הוא לא יעשה אותו בדיוק באמצע הסדרים, בזמן המרכזי של הלימוד, אבל הוא ימצא את הזמן, יש לו הפסקה פה, יש לו לילה, יש לו זה, יום שישי, יש לו זמנים שבהם הוא מוציא את כוחות החיים הטבעיים שיש בתוכו, זה גינה, יכול להיות ספורט, יכול להיות צילום, לא יודע, לא משנה, כל מה שזה יהיה, זה כוחות של חיים, כשהכוחות האלה חזקים ובריאים, זה מעצים את הקומה הבאה שנבנית עליהם. וככה גם בלימוד, אותו הדבר. אתה מתחיל את הלימוד, לא ישר קופץ עכשיו לפעמים בתורת ארץ ישראל, שואלים אותנו, אז מה, אז בתורת ארץ ישראל, אז איך לומדים את זה? אז ישר כאילו לומדים גמרא,
גומרים את הגמרא מהר, ואז מתחילים לחפש בזוהר איזה רעיון שמסביר את הגמרא. לא, זה לא הולך ככה. לומדים גמרא, לומדים אותה, לומדים אותה בשכל ישר, כמו שהם עמדו המוראים, עמדו, יש פה חיים, יש פה סברות, יש פה שיקולים, יש פה היגיון. יש, זה הרובד. רק, כמו שאתה, אם אתה נשאר בזה, אז באמת אתה אומר, מה, זה כל מה שיש פה? זה רק זה? זה רק ברמה הזאת של ההשכלה הטבעית, האנושית, הרגשית, השכלית, הזה? אז פתאום אתה מגלה שיש פה סודות הרבה יותר גדולים, שיושבים על הבסיס הזה של, ועכשיו זה מסביר לך את מחלוקות הראשונים, את מחלוקות בגמרא, מתוך התפיסה הגדולה, זה מסביר לך את המציאות, את המציאות של החיים. מה? בסדר, שומעים את זה, זה דברים משמעותיים מאוד. תראו את המשפט האחרון שאיתו נסיים, מעניין, ככה הרב קוק פתאום תן לנו איזה מין נורית הזרה כזאת. עיקר הזהירות היא דרושה, בהשפעתה הנגלית של המטאפיזיקה, שהיא גם כן השפעה רוחנית, ומין במינו מחריב, עד אשר ייבנה ויקונן כוח הקודש במלוא המובן. מה הוא מזהיר פה? כל הזמן הוא היה כזה חיובי. אמר, זה ככה, זה חול, הוא בסדר, זה חול הוא הבסיס, ועליו בונים את הקודש, זה הבסיס קודש הקודשים. מה אתם אומרים? ומה הוא מזהיר פה? הפיזיקה לא יהודית. הרי מה זה מטאפיזיקה? זה משהו שהוא רק העולם הגשמי. מה? לא, לא, מעל הפיזיקה, זאת אומרת, זה כאילו הצד הרוחני של הפיזיקה, זה הרי מטה, כשמטה, משהו מטה זה מעל, נכון? מטה זה איזשהו קומה כאילו יותר עליונה. עכשיו אומר, אם הוא כנראה, הוא מכיר כנראה גם את המציאות של האנשים במדע, שהם באים עם תפיסות רוחניות של הפיזיקה. הוא אומר, פה צריך להיזהר, כי כל עוד אתה לומד את הפיזיקה עצמה, אז אוקיי, אז מסתכל באורייתא או בעלמא, אתה מסתכל בעלמא, אתה מברר את החוקיות שיש בעולם, את כל החוקיות, את כל המערכת, איך היא עובדת. וזה מצוין, כי זה עצמו אנחנו יודעים שבנוי, כמו שאמרנו, על אלוקות, אבל שהיא עכשיו צמצמה את עצמה, ואתה לומד את החיים, את העולם, אחר כך אתה מגלה שבעצם כל זה, בעצם יש לו קומות הרבה יותר, אבל אם אתה מכניס כבר לתוך הלימוד של, נקרא לזה של החול, אתה מכניס לו את המטה, את המטה פיזיקה, תמיד זה יכול להיות גם של דברים אחרים, אז הוא אומר, זה עלול להיות מסוכן, כי אתה מכניס תפיסות כאילו רוחניות אחרות לתוך העולם של החול. שזה באמת תמיד הזהירות, כשסוף גומרים את הישיבה וכל אחד יוצא דרכו, מתי שהוא יוצא, והוא לומד כל מיני מקצועות, ובעולם האקדמי, הוא מלא באנשים שחלקם, אז חלקם הם אנשי אמת, הם חוקרים, הם לא מכניסים תפיסות עולם וכל מיני דברים, הם פשוט, ואז הם בעיה, כאילו אתה בא, לוקח מהם את החוכמה שהם מביאים, ואתה בונה על זה את הקומות הרוחניות ששם הם לא נמצאות, ואתה בונה אותם לעצמך או בעזרת מי שיש לך להיעזר בזה. אבל אם אנשי המדע, שהם גם לפעמים גם מחשיבים את עצמם כאנשים מאוד גדולים, גם באמת הרבה פעמים אנשים מאוד חכמים ומאוד זה, והם מכניסים תפיסות, נקרא לזה רוחניות, לתוך העולם החול, תוך העולם הזה, פה אומר הרב צריך להיזהר מאוד, כי הוא קורא לזה מין במינו מחריב, כן? זאת אומרת, כאילו אתה, זה ביטוי כזה מהגמרא, יש ביטויים בסוגיות של תערובות,
מין במינו, מין שלא במינו, זה מין ביטוי כזה, ש, ש... עד אשר ייבנה ויקונן כוח הקודש במלוא המובן. זאת אומרת, יש שלב שלא תהיה שום בעיה, כי כוח הקודש יהיה כל כך גדול, שאי אפשר יהיה בכלל לעמוד מולו, מבחינת כל התפיסות האחרות, הן יהיו חייבות, אפשר לומר, לקבל את, את האמת שיש בקודש. אבל כיוון שזה עוד לא ככה, ואנחנו בתקופה של בירורים של דברים, אז בתקופה הזאת, יכולים להיכנס תפיסות שהן מאוד הפוכות ומנסות אפילו להתנגד לתפיסות רוחניות ולהכניס אותן לתוך עולם החול הטבעי הזה שהוא באמת בתוך עצמו, הוא באמת קודש שנמצא בתוך החול. אז זה מעניין ככה הכוכבית הזאת בסוף שהרב כאילו לא חי בסרט כמו שאומרים, הוא ידע את המציאות, והוא ידע שהוא אומר פה דברים מאוד חדשניים, מבחינת איך להתייחס לחול, אז לכן גם הוא נותן איזה מין נורית הזרה כזאת, תיזהרו מהכיוון הזה, מהמטאפיזיקה. אבל בסדר, אבל כמובן כל שאר הדברים הם שאמרנו בעזרת השם. בסדר, ברוכים תהיו, בעזרת השם.